לכל תלמידי בית ספר העמק שלנו. אנחנו כאן מתקבצים לטקס תחילת שנה, לזכרם של שאולי, דריה ודניאלה. מתגעגעים אליהם. הנה כאן אנחנו נתכנס ונזמין את הלהקה ערפאי לבמה. כל הכבוד ללהקת איי-פייב. טוב, כל התלמידים חזרה לכיתות בבקשה. אוקיי, ברור. אוקיי, כולם, ארוחת ערב, בואו. אוקיי. תגידי, מה יש לך היום? היום יש קציצות. אולי נצא לבריכה. לא. אני לא חושבת שכדאי. אני חושבת שכדאי. אני חושב אחרי האוכל. בטוחה? טוב, יאללה, בואו נאכל בינתיים ארוחת צהריים ואז ניכנס. תודה להם. אני אוהבת את כולם להגיע לשולחן. כולם, נו קדימה. מי רוצה מוזיקה לארוחת ערב? אני. לארוחת צהריים, סליחה, התבלבלתי. אני. נראה לי. כן. קורל, לא לעלות על המיטה. אבל אני לא רוצה לאכול. ספיר, נוצאת את המוזיקה לדקה, בסדר? אוקיי. קורל, אני לא שואלת אותך, תבואי בבקשה לארוחת ערב. כן, אני שנייה כאן, אני באה. קדימה. איך נראית התקרה? לקי. רוף, רוף. לקי. אבל אתם תמיד תופסים את הזה. אין מה לעשות. ולהשיב אותי. אוו. שיעזור לי כבר לקום. זה כואב. יופי, שיחה. בסדר? לא, בכלל לא. נראה לי שברתי קרסול. בטח. חצי שנייה נקום. כן, תעזור לי כבר לקום. בסדר, לא נורא. כן. הנה. שב. הנה, שב על תרניים. מה נעשה שאנחנו תמיד תופסות? אתם כל הזמן תופסות. נו, זה כי אנחנו תפסנו. יאללה, בוא נמשיך את המוזיקה. קורל, בואי לשבת. עכשיו. אני יושבת. די, ספיר. אני אוהבת את זה. אז מה?